קצת הלכות שנוגעות לברכת המזון. ברכת המזון היא דאורייתא. התורה אומרת ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוהיך על הארץ הטובה שנתן לך. מתי החיוב לברך ברכת המזון מן התורה? פשט הפסוק ואכלת ושבעת. דווקא אם שבע צריך לברך מן התורה. אם לא שבע אז פטור לברך מן התורה אלא רק מדרבנן, זה פשט התורה. אבל בגמרא, וגם יש לגמרא דרשה על זה, דרש רב עבירה, שאלו מלאכי השרת את הקדוש ברוך הוא, נאמר בתורה, יישא השם פניו אליך. ונאמר, אשר לא יישא פנים. הקדוש ברוך הוא לא נושא פנים לאף אדם. איך את נושא פנים לישראל? אמר להם, איך לא יישא להם פנים? הלא הם נושאים לי פנים. שאני לא ציוויתים אלא ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוהיך. דווקא מאכל ושבע צריך לברך. והם מדקדקים על עצמם עד כזית ועד כביצה. כלומר שהם חייבו את עצמם לברך ברכת המזון כבר מכזית או מכביצה, לאמור כדאית לו לאמור כדאית לו. אז אם כן יש לך ראיה מהגמרא הזאת שאדם לא מתחייב לברך ברכת המזון מן התורה אלא אם כן אכל ושבע ממש. רק עם ישראל החמירו על עצמם, זה נקרא דרבנן, לברך כבר משעה שאכלו כזית. ולעומת זאת, יש גמרא אחרת. גמרא דורשת, ואכלת זו אכילה, ושבעת זו שתייה. ועוד יש לנו משנה בדף מ"ט, שהמשנה מביאה מחלוקת. כמה אחד וצריך לברך ברכת המזון? רבי מאיר אומר, מכזית. רבי יהודה אומר, כביצה. פשט המשנה, מחלוקת פה מן הדין. שהתורה ציוותה לברך, ממתי צריך לברך? רבי מאיר אומר כזית, רבי יהודה אומר כביצה. באמת שזה מחלוקת ראשונים, איך פה הגמרות מסתדרות. הרמב"ן כותב שזה מחלוקת בין הסוגיות. והמשנה הזאת והגמרא הזאת חולקים על דרשתו של רב עבירה. שאלו מלאכי השרת, הקדוש ברוך הוא, אין הלכה כמו רב עבירה שאמר את השאלה הזאת, את הדרשה הזאת, של סתירת יישא פנים ליישא השם פניו אליך. אין את הסתירה הזאת. לא שאלו ולא השיב להם. כך כותב הרמב"ן במלחמותיו, מסכת ברכות דף כ'. לא שאלו מלאכי השרת ולא השיב להם הקדוש ברוך הוא. הוא דרש רב עבירה, החכמים חולקים עליו. מה הם סוברים חכמים? אכלת זה כזית. כבר בכזית צריך לברך ברכת המזון מן התורה. ולכן אין פה שום נשיאות פנים. אנחנו עושים מדין הדין, והקדוש ברוך הוא עושה מן הדין. זה דעתו של הרמב"ן. אבל הוא לא יחידי בזה. גם ספר היראים של רבי אליעזר ממץ כותב אותו הדבר. שיש חיוב לברך ברכת המזון כבר בכזית, מן התורה. האדם שאכל כזית צריך לברך ברכת המזון מדאורייתא. וכך משמעות דברי הרשב"א בחידושיו למסכת ברכות בדף מ"ח. שאדם שאכל כזית חייב לברך ברכת המזון מן התורה. הרמב"ן הוא לא רק כותב את זה בדעת עצמו, אלא גם כותב שהריף גם כסובר ככה. כי נמצאנו למדים כאן, יש כמה פוסקים שסוברים, שמי שאכל כזית בלבד, חייב לברך ברכת המזון מן התורה. לעומתם, דעת הרמב"ם, בפירוש כותב הרמב"ם, שאין חיוב ברכת המזון מן התורה, אלא רק אם אכל ושבע. אבל אם אכל רק כזית, חייב מדרבנן. כך כותב רש"י גם במסכת ברכות דף מ"ח. שם הרש"י מדבר על זה שאכל כזית, איך הוא מוציא ידי חובה מי שאכל כדי שבעה. זה שאכל ושבע חייב מן התורה. וזה שאכל רק כזית, חייב רק מדרבנן. איך הוא מוציא אותו ידי חובה? בסוף מתרץ רש"י שכיוון שיכול לבוא לידי אכילה חיוב דאורייתא, אם יאכל וישבע, יתחייב מן התורה, זה בידו להתחייב, אז הוא יכול להוציא אותו. אף על פי שבגמרא בדף כ' שם מבואר, אישה לא מוציאה את האיש ידי חובה בברכת המזון. יש ספק בגמרא שם, אם אישה חייבת ברכת המזון מדאורייתא או לא. מצד אחד יש מקום לומר שאישה חייבת מדאורייתא,
כי זו מצוות עשה שלא אז מה גרמה. כל מצוות עשה שלא אז מה גרמה, הנשים חייבות מדאורייתא. לעומת זאת, בברכת המזון אנחנו רואים נוסחאות שהן לא מתאימות לאישה. על ארץ חמדה טובה וחווה שרצית והנחלת לאבותינו, נשים לא נאכלות. וגם ברית ותורה זה לא שייך באישה, אלא לא שייך לא בברית מילה ולא בלימוד תורה. ולימדתם אותם את ביניכם ולא בנותיכם. אז יש דברים בברכת המזון שאישה לא שייכת בהם, לפיכך היה ספק לחכמים, האם אישה חייבת מדאורייתא או מדרבנן. על הצד שהיא חייבת מדאורייתא, אז אישה מוציאה את האיש בברכת המזון, אם הוא לא יודע לברך, היא יכולה לברך בשבילו ולהוציא אותו. אבל אם היא חייבת רק מדרבנן, והוא חייב מדאורייתא, אז איך היא תוציא אותו ידי חובה? היא לא יכולה להוציא אותו ידי חובה. זה כמו שהיא פטורה. אף על פי שאתה אומר שהיא צריכה לברך, אבל זה רק מדרבנן. זה חיוב נמוך, והוא חייב מדאורייתא. לכן אישה לא מוציאה את האיש ידי חובה. לפי זה, גם אדם שאכל כזית, והוא חייב רק מדרבנן, לא יכול להוציא ידי חובה, אדם גדול שאכל כדי סביעה, והוא חייב מדאורייתא. אומר רש"י לא. אף על פי כן הוא יכול להוציא אותו ידי חובה. איך? למה זה לא דומה לאישה? לא דומה. אישה לעולם לא תהיה חייבת מדאורייתא. לעולם היא מדרבנן. אבל האיש, אתה לידי חיוב דאורייתא. הוא יכול לבוא לידי חיוב תורה, על ידי שיאכל ויסבע. אם הוא יאכל ויסבע, זה בידו. יאכל עוצם ואיש יסבע, אז הוא יחייב מן התורה. כיוון שהוא יכול להתחייב מן התורה, יכול להוציא ידי חובתו של חברו, שחייב מן התורה, אפילו אם הוא בעצמו עוד לא חייב מן התורה. הוא אכל רק הזית. למה? כי בידו להתחייב. הוא יכול לבוא לידי חיוב של תורה. אז יש הבדל בין איש לאישה. איש יכול לבוא לידי חיוב תורה, אפילו שאכל רק הזית, יכול להוציא ידי חובה אחר שלא אכל כזית. שאכל כדי סביעה הכוונה. והאישה לא מוציאה את האיש ידי חובה, כי היא לעולם מדרבנן. אפילו אכלה וסבעה, אינה חייבת מן התורה. אז לכן, הנה אתה רואה מכאן רש"י מפורש מה אומר לי, אדם שאכל רק הזית הוא חייב מדרבנן. וגם בהלכות גדולות שם רש"י אומר בשמו את אותו דבר, שכזית שאכל, אדם שאכל רק הזית חייב רק מדרבנן. כן, זה עד בהלכות גדולות, רש"י, הרמב"ם, וכך כותב גם כן הראש, שהאדם שאכל כזית חייב רק מדרבנן, ורק אם אכל כדי סביעה, זהו שחייב מן התורה. אז יש לנו מחלוקת ראשונים כאן, אדם שאכל זית בלבד, האם הוא חייב ברכת המזון מן התורה או מדרבנן. דעת הרמב"ן והיראים, היראים זה תלמידו של רבנו תם, רבי אליעזר ממץ. ודעתו של הרשב"א, אלה סוברים שחייב מדאורייתא. והרמב"ן כותב את זה גם בשם הריף. לעומתם, הרמב"ם והראש שהם שניים מתוך 3 עמודי הוראה, ובהלכות גדולות ורש"י, כולם סוברים שחייב מדרבנן. אדם שאכל כזית לא חייב מן התורה. ורק אם אכל כדי סביעה, אז חייב מן התורה. איך פוסקים את ההלכה בזה? מרן בשולחן ערוך תפס כדעת הרמב"ם והראש. זה רוב מניין ורוב בניין. גם בהלכות גדולות ורש"י וגם התוספות. שם בברכות מ"ח גם כן כותבים אותו דבר. שמי שאכל כזית חייב רק מדרבנן. אז בהלכות גדולות, רש"י והתוספות והרמב"ם והראש, כולם סוברים שמי שאכל כזית חייב רק מדרבנן. לכן להלכה, לא חייב מדאורייתא אלא אכל כדי סביעה. מה נפקא מינה? אדם שאכל ועבר איזה זמן והוא מסתפק אם ברך ברכת המזון או לא. היה לו איזה תרדה, קיבל איזה שיחת טלפון, תעסק עם הבנק, להעביר, לא להעביר, כן. אחרי כל השיחה הזאת, חוזר לשולחן, לא זוכר, ברכתי ברכת המזון או לא ברכתי? שואל את אשתו, מה, את ראית אם ברכתי או לא? אומרת, לא, אני לא ראיתי, הייתי רוחצת כלים, לא ידעתי מה עשית. נשאר לו ספק, מה הדין שלו? כותב מרן, כל הברכות כולן, אם הסתפק לו אם ברך או לא, אינו חוזר ובברך, חוץ מברכת המזון שהיא של תורה. כל הברכות כולן הן מדרבנן. ברכות השבע שאנחנו משבחים הקדוש ברוך הוא בכל יום, כמו ברכות השחר, זה מדרבנן. גם הברכות של התפילה, ברוך שאמר, השתבח, ברכות קריאת שמע, כל זה מדרבנן.
גם ברכות המצוות הן מדרבנן. להניח תפילין, להתעטף בציצית, לקבוע מזוזה, כל אלה הברכות הן מדרבנן. אפילו שהמצווה היא מדאורייתא, אבל הברכה על המצווה היא מדרבנן. תמיד הברכות זה מדרבנן. חכמים תקנו לברך לפני כל מצווה ומצווה. וגם ברכות הנהנין שאנחנו מברכים לפני מה שאנחנו אוכלים, אפילו המוציא לחם מן הארץ, זה מדרבנן. אף על פי שהגמרא אומרת סברה, מי שאכל ונהנה לא יברך. אם בסוף אחרי שאכל צריך להודות, לברך את השם. כל שכן לפני שאוכל שצריך להודות להשם. קו החומר הגמרא עושה. הגמרא אומרת סברה היא שצריך לברך. אף על פי כן זה לא דאורייתא. אף על פי שאנחנו רואים בש"ס כמה מקומות שהגמרא אומרת למה לקרא סברה הוא משמע שסברה זה דאורייתא. קרא זה דאורייתא, פסוק בתורה, והגמרא שואלת למה צריך פסוק? זה סברה. מה משמע מזה? שכל סברה היא מדאורייתא. אבל לא תמיד זה ככה. כך כתבו התוספות בכתובות שזה לא תמיד ככה. יש פעמים סברה שהיא לא דאורייתא. סברה שחכמים מסעו לזה סמך בתורה או סברה, אבל לא ממש דאורייתא. גם כאן שאנחנו אומרים סברה שצריך לברך, זה מדרבנן. זה לא מן התורה. חכמים תקנו את הברכות כולם. כל הברכות, ברכות הנהנים, ברכות השבח, ברכות המצוות, כולם מדרבנן. יש רק ברכה אחת של תורה שהיא ברכת המזון. יש מחלוקת לגבי ברכות התורה. בגמרא ברכות אצלנו הנוסחה, מניין לברכות התורה מן התורה, שנאמר כי שם השם אקרא והוא גודל אלוהינו. שם השם זה התורה, היא נקראת שם השם. כל מילה בתורה היא שם ישמותיו של הקדוש ברוך הוא. כי שם השם אקרא, והוא גודל אלוהינו, פירושו תברכו בתורה לפני שאתם לומדים תורה. מכאן לברכות התורה מן התורה. ובאמת רוב הראשונים העתיקו את הגמרא הזאת להלכה, אבל הריף והרמב"ם השמיטו את הגמרא הזאת. הריף לא העתיק אותה, הרמב"ם בהלכות לא כתב שברכות התורה מן התורה. הרמב"ן השיג עליו, גם במניין המצוות הרמב"ם לא מנה בספר המצוות שלו שיש מצוות עשה לברך על התורה. הרמב"ן שם בהשגותיו כותב, מדוע הרמב"ם השמיט את זה? הלוא הגמרא אומרת שברכות התורה מן התורה. כן, יש לנו כאן מחלוקת ראשונים, האם ברכות התורה זה מן התורה או מדרבנן. להלכה, מדברי השולחן ערוך משמע שהוא סובר שברכות התורה זה מדרבנן. למה? כי מרן כתב, כל הברכות כולן, אם הסתפק לו אם ברך או לא ברך, אינו חוזר ומברך, חוץ מברכת המזון שהיא של תורה. הנה, מילים מפורשות, חוץ מברכת המזון שהיא של תורה. רק זו בלבד. לא הוסיף מרן עוד איזה דבר. תגיד, חוץ מברכת המזון וברכות התורה. לא אמר ברכות התורה. משמע שמרן סובר כמו הריף והרמב"ם, שסוברים שברכות התורה זה לא מן התורה, מדרבנן. באמת שיש גם בנוסחאות שבש"ס, יש נוסחה שבסוף הסוגיה, הגמרא חוזרת בה ממה שאמרה שלברך על התורה זה מן התורה, הגמרא חוזרת בה מזה. אז זה כבר בנוסחאות מחלוקת, איך גורסים בגמרא, כנראה שהריף והרמב"ם הייתה להם הנוסחה הזאת, שלא נשאר הדין הזה של ברכות התורה מן התורה. אלא זה רק מדרבנן, חכמים תקנו לברך. גם כן, נפקא מינה, אדם שהוא מסופק בבוקר, לפעמים קורה, אדם קם בבוקר רגיל להגיד ברכות השחר, ברכות התורה, בוקר אחד היה לו איזה תרדה, ואחר כך הוא לא זוכר. אמרתי ברכות השחר, לא אמרתי ברכות השחר, אמרתי ברכות התורה, לא אמרתי ברכות התורה. אז ברכות השחר הוא לא יכול לברך, למה? כל הדעות זה דרבנן. אבל ברכות התורה זה המחלוקת. למאן דאמר שברכות התורה זה מן התורה, אז אפילו שהוא מסופק, צריך לחזור ולברך. ספקה דאורייתא לחומרה. אבל למאן דאמר שברכות התורה זה מדרבנן, אז לא חוזר ומברך. כותב הרב חידה ברכי יוסף במחזיק ברכה, ההלכה שלא חוזר ומברך. כך כותב בסימן מ"ו. לא חוזר ומברך. למה? סוף סוף ברכות התורה זה לא מוסכם אם זה מדאורייתא או מדרבנן, ודעת מרן משמע שזה מדרבנן. לכן לא חוזר ומברך. אז נמצאנו למדים להלכה רק ברכת המזון היא של תורה. זה ודאי. אבל גם ברכת המזון שהיא של תורה, זה מתי של תורה? דווקא אם אכל ושבע. אבל אם אכל ולא שבע, אכל רק כזית, או אפילו כביצה אבל לא שבע, אז הברכה היא רק מדרבנן. ואם אז הוא מסופק אם ברך או לא ברך, מה דינו? אינו חוזר ומברך. למה?
כעת ברכת המזון שלו זה לא דאורייתא, זה רק דרבנן. הוא לא ודאי, הוא לא שבע. אם היה שבע מהאכילה הזאת, אז היה מתחייב מן התורה, ואם יש לו ספק צריך לחזור לברך. אבל כיוון שהוא רק אכל כזית ולא שבע, אז לא מברך ברכת המזון מספק. למה? ספקה דרבנן לכולה. הוא חייב רק בדרבנן ויש לו ספק. ספקה דרבנן לכולה. חזר דין הזה של ברכת המזון להיות כמו שאר הברכות שהם כולן רק מדרבנן. יש מחלוקת אחרת, אדם שאכל לחם ואכל עוד מאכלים אחרים. דרך כלל סעודת שבת למשל, יש הרבה מאכלים, מנה ראשונה, דגים, מנה שנייה, מנה שלישית, אוכל בשרים, אוכל כופתאות, אוכל קציצות, אוכל מלא מאכלים, מלא תבשילים. אז הוא, סוף הסעודה הזאת, ברוך השם, אכילה דשנה, אכל ושבע ודשן. עונג שבת. אבל תשאל אותו, כמה לחם אכלת? הוא אומר, כמה לחם? היה מלא בשר, מה? חבל על המקום, במקום להכניס לחם, אני אכניס בשר, לא חבל. תראה איזה סטייקים היה פה, תראה איזה צלעות כבש, תראה איזה בשרים. מה אני אוכל לחם? אכלתי רק כזית בשביל המצווה. יש מצווה לאכול סעודת שבת על הפת. צריך לאכול 3 סעודות על הפת. גם סעודה שלישית חייב לאכול לחם. כך פסק מרן. אמנם יש מחלוקת, אבל מרן פסק בשולחן ערוך, סעודה שלישית צריכה פת. אדם לא יקל בזה. יאכל לחם, כזית, טוב, כזית גם טוב, כי אין את הסעודה. אבל השאלה עכשיו, כשהוא אכל כזית לחם, ולא שבע ממנו, מהלחם לבד הוא לא שבע. למה הוא שבע? אכל 5 קילו בשר, 5 קילו דגים, אכל מאכלים אחרים, הוא שבע מהם, מהמאכלים האחרים. כן, אז בשבת יש רב חלי ומסומה, ובשבת זה נשמה יתרה, נכון? בשבת אוכלים הרבה, יש נשמה יתרה. אז עכשיו השאלה שלו, בסוף הסעודה, גם כן שרו שירות, תשבחות, שירי שבת, אמרו דברי תורה. אחר כך היה איזה עניין, בלבלו אותם, חוזרים לשולחן, לא זוכרים, ברכת ברכת המזון או לא ברכת ברכת המזון. האם החיוב שלו לברך ברכת המזון בסעודה כזאת זה דאורייתא או דרבנן? מצד אחד הוא אכל ושבע, אבל מצד שני, השביעה שלו זה לא מהלחם. הלחם הוא אכל רק כזית. השביעה שלו זה משאר התבשילים שהוא אכל. האם בזה החיוב הוא מדאורייתא או מדרבנן? זה מחלוקת אחרונים. ספר פרי מגדים כותב, דווקא אם אכל ושבע מהלחם, אז צריך לברך ברכת המזון מן התורה. למה? כי בתורה כתוב, ארץ אשר לא במסכנות תאכל בלחם, לא תחסר כל בה, ואחר כך כתוב, ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוהיך. האכילה מדברת על הלחם שכתוב לפניה. התורה אמרה לחם, ואחר כך ואכלת ושבעת. שבעת מהלחם, אתה חייב לברך מן התורה. לא שבעת מהלחם, שבעת ממאכלים אחרים, זה לא בכלל המצווה הזאת. מצוות עשה של ואכלת ושבעת, זה רק אם אכלת מהלחם. לעומתו, יש חולקים על זה, אומרים לא. שבעת, סוף סוף אכלת ושבעת. איך ההלכה בזה? למעשה, מרן רבנו עובדיה יוסף כתב שהמחלוקת הזאת של האחרונים היא כבר מחלוקת ראשונים. איזה מחלוקת ראשונים יש כאן? מחלוקת ראשונים יש לנו בסוגיה של ברכות דף ממ"ח. שם יש מעשה בגמרא, מעשה מאוד יפה, ויש מחלוקת איך להבין את הנקודה ההלכתית שם. מה היה מעשה? ינאי המלך היה לו טרוניה על חכמי ישראל. למה? פני שאימו של ינאי המלך נפלה בשבי אצל היוונים. בזמן שנלחמו החשמונאים ביוונים, היא הייתה מן המודיעין, עיר אחת שהייתה שם, שם היה מלחמה קשה מאוד. היוונים לחמו מאוד קשה, מלחמה עקובה מדם, הייתה בעיר שנקראת מודיעין. והם
באחד משלבי המלחמה, לקחו בשבי. גם חיילים, גם בנות מישראל לקחו בשבי. אמו של ינאי המלך, בצעירותה, לפני שנולד ינאי המלך, היא הייתה נשואה לכהן ממשפחת החשמונאים. לקחו אותה בשבי. הייתה אצלהם, אצל השבאים האלה, תקופה מסוימת, עד שסופו של דבר, סוף המלחמה, ניצחו החשמונאים את היוונים, גירשו אותם מהארץ, שחררו את השבויים. והיא חזרה אצל בעלה הכהן. הדין הוא, יש לנו דין מפורש במסכת כתובות, שבויה נאסרת לכהן. למה? אנחנו יודעים את המצב, כמו שעכשיו בדורנו אנחנו שומעים, מה עשו לשבויות. השבאים, הגויים הערילים, הטמאים האלה, הם מזנים אותם. אפילו באונס, אונסים אותם. הדין הוא, אישה שנבעלה לגוי, היא אסורה לכהן. היא נקראת זונה. שהתורה אמרה, אישה זונה וחללה לא ייקחו. מה זה זונה? לא כמו שחושבים, זונה שנבעלה בפריצות לכל אחד. לא. זה, אם היא לא נבעלה לגוי, אפילו שנבעלה לכמה אנשים, כולם יהודים כשרים, היא עדיין מותרת לכהן. לא נקראת זונה. מי נקראת זונה שאסורה לכהן? זאת שנבעלה לפסולה, כמו גוי, שאסור לה להתחתן איתו, הוא עשה אותה זונה. לא רק גוי, גם אם נבעלה לממזר למשל, גם עשה אותה זונה. כי אסור לה להתחתן עם הממזר. או אם נבעלה לאחיה, לאביה, שזה הכרתות, עריות. גם כן, נעשית ממזר, היא נעשית זונה. אישה שנבעלה למישהו פסול לה להתחתן איתו, היא הנקראת זונה בתורה. גם גוי פסול להתחתן איתו. אז לכן, מה הדין שלה? היא אסורה לכהן. השבויה, אפילו שאנחנו לא יודעים מה היה. מסופק לנו. אולי זינה איתה השבי, אולי לא זינה איתה. אבל רוב שבויות הן נאנסות. זה המצב. אז הגויים האלה רשעים, אשר זרמת סוסים זרמתם, הם מזנים, והם תובעים אותם בזה העבירה, אונסים אותם. ולכן חכמים אמרו שכל שבויה שחזרה מהשבי היא אסורה לכהן. זה הדין. זה מצד אחד כואב, מצד שני צריך לשמור על הכהונה. אי אפשר שהכהונה תהיה פרוצה. כהן שהולך משרת בבית המקדש, כותב הזוהר הקדוש, כמו שהקורבן אסור שיהיה בו שום מום, צריך שיהיה תמים, שלם, בלי שום אפילו שריטה אחת לא תהיה עליו, שיהיה שלם ממש. יש שריטות, תלוי, אני אמרתי שריטה כמו בשפתיים, יש שעושים אותו בענו. זה, הכהן גם הוא צריך להיות שלם. שלם לא רק מבחינתו, מבחינה גופנית שלא יהיה בו מום, אלא גם מבחינה משפחתית, שאשתו גם כן תהיה שלמה. שגם היא לא תהיה אישה אסורה, אישה שפגעו בה, אישה צריכה להיות אישה שלמה. זה כהן שמשרת את השם. זה לא כבוד השם שישרת אותו כהן שהוא פגום. לכן אסור לו לכהן לשאת שבויה. בזה אביו של ינאי המלך החזיר את אמו אחרי שהיא חזרה מהשבי וחי איתה, אפילו שהיה כהן. הייתה אסורה לו. חכמים אסרו לו. אמרו לו, אסור לך לחזור אליה. לא שמע. לא שמע לחכמים, החזיר אותה. ונולד ינאי המלך. אחר כך הוא נהיה מלך. בהתחלה לא היה מלך. מלכו בת חשמונאי, הוא ירש את המלוכה, ונעשה מלך. ינאי המלך. רצה ינאי המלך להיות כהן בבית המקדש. חכמים לא התירו לו. אמרו לו, אמא שלך שבויה הייתה, ואתה כהן חלל. ספק חלל לכל הפחות. מה זה חלל? שאם נשא אותה כהן, את האישה שאסורה לו, כמו גרושה למשל, עלי הילד שנולד הוא חלל. מה זה חלל? שהוא לא כהן. אלו דיני כהונה בכלל. לא נושא כפיו, לא עולה לתורה כהן, לא עובד בבית המקדש, מותר לו לשאת גרושה, חללה, זונה. מותר לו לעבוד בבית הקברות, להתאמה למתים. אין לו דין כהונה. תחלל מן הכהונה. אז ינאי המלך הוא חלל.
אמו הייתה שבויה שאסורה לכהן, הוא נשא אותה והוליד ממנה את הבן הזה, הוא חלל, אסור לו לעבוד בבית המקדש. אמרו לו חכמים, לא מספיק לך שאתה מלך? אתה גם רוצה להיות כהן? מה חסר לך? אתה מלך, תשמח שאתה מלך. אבל הוא לא שמע, לא אהב את הפסק של חכמים, הוא היה הורג את החכמים. מוצא עליהם עלילות, הורג אותם. וברחו כמה חכמים ברחו ממנו, אחד החכמים שברח ממנו זה שמעון בן שטח, הוא היה גיסו. אחותו של שמעון בן שטח הייתה נשואה לינאי המלך. היא גילתה לו שהוא מחפש אחריו להרוג אותו, ברח לה. איפה ברח? ברח לאלכסנדריה של מצרים. הלך למדינה אחרת, למצרים בכלל. עד שיהודה בן צבאי שלח לו, אחותי, בעלי שרוי בתוכך, ואני יושבת גלמודה. ברמז הוא שלח לו. אחותי אלכסנדריה של מצרים היא כמו אחות לירושלים. בעלי זה שמעון בן שטח, שהוא איפה צריך להיות? בירושלים. חכמי ישראל איפה היו? בירושלים היו. אז בבית המקדש זה. אז בעלי שצריך להיות איתי בירושלים, שרוי בתוכך, בקרבך, במצרים, באלכסנדריה. ואני יושבת גלמודה, ירושלים יושבת גלמודה בלי החכמים. כי כל כבודה של ירושלים זה שיושבים בה חכמי ישראל, זה כבודה של ירושלים. אם לא יושבים בה חכמי ישראל בירושלים, אז מה ישאר מירושלים? אז הבין שמעון בן שטח שהרדיפה פסקה. המלך כבר לא רודף את החכמים להרוג אותם, כי אחרת למה הוא מזמין אותו שיחזור לירושלים? אבל בכל זאת היה פחד. אז הוא חזר לירושלים, אבל לא נתגלה אצל המלך. לא הלך להיראות אצלו, לא הודיע לו שחזר. היה יושב בסתר, התחבא ממנו. יושבים בבית המדרש, לומדים, אבל לא מראה את עצמו שלא ידע המלך שהוא חזר. יום אחד ינאי המלך היה לו איזה סעודה שעשה, היה מזמין את המלכים, את השרים, כל המדינות, ובאים אנשים חשובים שם. עשו סעודה גדולה, ישבו לאכול. סוף הסעודה אמרו לו לינאי המלך, איפה זה היה פה חכם שנה שעברה? הסעודה הזאת שעשית גם כן, היה שנה שעברה חכם אחד, זקן לבן. איזה דברי חוכמה אמר לנו, איך נהנינו ממנו, איזה פה מפיק מרגליות, וגם ברך לנו ברכת המזון, הוציא אותנו ידי חובה, היו שם שרים יהודים, עמי ארצות, לא יודעים לברך. רק רצו שיברך להם, בזמנם היו נוהגים, שאחד מברך מוציא את כולם ידי חובה. המזמן, הוא לא רק היה אומר את הזימון, אלא גם הוא היה מברך ברכת המזון. אז אמרו, איפה החכם הזה שיברך לנו כאן? יעשה לנו ברכה גם כן. אז הוא לחש לי אשתו, מה איתו אחיך, מה איתו, נביא אותו, תביא אותו את אחיך. אמרה לו, תשבע לי שלא תיגע בו, אני אביא לך אותו. נשבע לה, שלא יהרוג אותו, לא ייגע בו לרעה. הלכה שלחה שליח בסתר, אצל שמעון בן שטח, תבוא. המלך רוצה אותך, הוא נשבע שלא ייגע בך לרעה. טוב, בא שמעון בן שטח, נכנס, איך שנכנס, לא שאל הרבה שאלות. עלה, ישב על הבמה, איפה שהמלך והמלכה יושבים, ישב בין המלך והמלכה. המלך מצד אחד, המלכה מצד שני. זו אחותו. מה? תסתכל עליו ינאי. מה? נכנסת ככה, התפרצת, ישבת פה למעלה, מי הזמין אותך? הוא אומר לו, לא אתה מכבד אותי. התורה שלי מכבדת אותי. לא צריך שאתה תזמין אותי. הוא אומר לה לאשתו, אתה רואה איך הוא מתייחס אליי? אני עושה טובה, מביא אותו, וככה הוא מדבר אליי. אמר לו שמעון בן שטח, אתה מכבד את התורה או לא מכבד? תחליט איפה אתה עומד. טוב, הוא צריך אותו עכשיו, כל הזומנים מחכים שיבוא החכם. אז הוא בא. טוב, תגיד לנו דברי תורה, אמר דברי תורה, אחר כך הביאו לו כוס של יין, אמרו לו תזמן לנו. אז הוא מחזיק את הכוס של היין, אומר להם, תגידו לי, איך אני אזמן? מברך שאכלו ינאי וחבריו משלו. אני לא אכלתי כלום, לא הקשתם לי לאכול. לא אכלתי, לא שתיתי. מברך שאכלו ינאי וחבריו, בא לי לברך לכם. ולכן אני אשתה את היין הזה, ואחר כך תביאו לי כוס אחרת. לכל הפחות, יין, כתוב שאם ברך עליו ברכת המזון, יצא ידי חובה. אז אני אברך על היין. טוב, היין הוא לא רק משמח, אלא גם מזין.
ביין ישמח לבב אנוש, ולחם לבב אנוש יסעד. דורשת הגמרא, היין גם ישמח וגם יסעד. הלחם רק יסעד, אבל היין ישמח ויסעד. אז הוא גם סועד היין, לכן אפשר לברך עליו ברכת המזון. אם ברך ברכת המזון על היין, בדיעבד יצא ידי חובה. ברך פורה פרי הגפן, שתה את היין הזה, אחר כך הביאו לו כוס אחרת, עשה זימון. לברך שאכלנו משלו, אם היה מניין, לברך אלוקינו שאכלנו משלו. הגמרא שמה משיגה עליו, על שמעון בשטח, אומרת שמעון בשטח דעבד לנפשהו דעבד. מה שהוא עשה לדעת עצמו הוא עשה. הוא סובר שאם שתה יין זה מספיק כדי לזמן על זה. ולהוציא את הרבים מידי חובתם. זה רבי יוחנן אומר, לא רק שהוא ברך ברכת המזון, אלא הרי הוא ברך לאחרים שאכלו. והלא הם אכלו, אז איך הוא משתייה יוציא אותם מידי חובה? אלא היה צריך לכל הפחות לאכול. היה אוכל כזית, ואחרי שאכל כזית היה יכול לברך להוציא אותם מידי חובתם. על זה הפוסקים דנו. שאתה אומר שהיה צריך לאכול כזית, איך אם היה אוכל כזית, היה יכול להוציא אותם מידי חובתם? הלא, הם אכלו ושבעו, והוא אכל רק כזית. איך יוציא אותם מידי חובתם? זה רש"י תירץ ואמר, אף על פי שהוא אכל רק כזית, בכל מקום, אם היה רוצה לאכול יותר ולהתחייב היה יכול, אז לא מעכב, הוא יכול להוציא אותם מידי חובתם, אפילו שאכלו ושבעו. אבל רש"י מביא שבא אחות גדולות פירש, שגם הם שאכלו, המסובים שאכלו בסעודתו של ינאי, גם הם לא שבעו. ורש"י תמה על זה. הוא אומר, איך יעלה על הדעת שאכלו בסעודתו של מלך? זה סעודת מלכים. אכלו ולא שבעו? מה היה שם? רק ביסקוויטים? מה? בקרקרים? מה היה שם? שהם לא אכלו ושבעו. מה קרה להם? לכן רש"י חולק על זה. הוא אומר, ודאי שאכלו ושבעו. אלא פה, למה הוא יכול להוציא אותם? כי גם הוא היה יכול להתחייב. רש"י מסביר. אבל באמת, החוק גדולות צריכים להבין את שיטתו. מה התכוון? שאמר שהם אכלו ולא שבעו, ייתכן, יעלה על הדעת. אלא, מדובר שאכלו ולא שבעו מהלחם, אבל שבעו ממאכלים אחרים. אדם יושב בשולחן מלכים, אין שם רק לחם. יש שם כל מיני בשרים, ברבורים, מוסלב ודגים וכל מיני מעדנים. זה מעדני מלכים, מלך. הוא מגיש על השולחן שלו מכל המינים, מכל הסוגים. לא רק מביא לך סטייקים בקר. מביא לך מכל הדברים הוא מביא לך. אז הם יושבים וטועמים מזה וטועמים מזה, ואוכלים מהברבורים, ואוכלים מהפרגיות, ואוכלים מהסלב, ואוכלים... בסוף שבעו. אבל לחם אכלו רק הזית. זה המחלוקת רש"י ובעל חוק גדולות. בעל חוק גדולות סובר שאם אכלו כזית ושבעו מדברים אחרים, עדיין זה נחשב לא שבעו. כי לא שבעו מהלחם. ואכלת ושבעת שאמרה התורה, מה מדברת? ששבע מהלחם. הם שבעו מפרגיות, מברבורים, לא שבעו מהלחם. לכן חייבים רק מדרבנן. הרש"י מה אומר? לא, אכלו ושבעו, אם הם היו שבעים מדברים אחרים, זה עדיין לא מספיק. אלא צריך שיהיה כאן, זה שאכל כזית, הוא יכול להוציא אותם כבר דעתה לידי חיוב דאורייתא. יכול היה לאכול יותר, ולהוציא אותם מידי חובה. Okay? נמצאנו למדים שהמחלוקת האחרונים היא מחלוקת ראשונים. שלדעת בה החוק גדולות, אכלו רק כזית לחם, ושבעו מדברים אחרים, מה זה נקרא? זה נקרא דרבנן, זה לא נקרא דאורייתא. כן? ולכן, מה אומר? מדובר שהם אכלו ולא שבעו. כלומר, גם הם אכלו רק כזית לחם. הוא אכל כזית, גם הם אכלו כזית. ולכן יכול להוציא אותם מידי חובה. אף על פי ששבעו מדברים אחרים, אבל לא שבעו מלחם. הם לא שבעו מכזית לחם, ולכן נקראים דרבנן. רש"י אומר, לא. אם היו אוכלים ושבעים, היו כבר צריכים לברך מדאורייתא. אלא מדובר שהוא אכל כזית ולא שבע, ואף על פי כן יכול היה להתחייב, ולכן יכול להוציא אותם מידי חובתם. אז הנה לנו עכשיו
המחלוקת כאן, אדם שאכל ושבע מדברים אחרים, האם הוא חייב לברך מדאורייתא או מדרבנן? מה ההלכה בזה? יש לנו כאן ספק ספקה לחייב אותו לברך. מה הספק ספקה? ספק הראשון שמההלכה, כמו הפוסקים שהזכרנו בהתחלת השיעור, שמי שאכל כזית פת בלבד, חייב מדאורייתא. הלא הם הרמב"ן, היראים, הרשב"א, שהזכרנו בהתחלה, שהם סוברים, גם הריף איתם, שמי שאכל כזית פת ואכלתה זה אכילה. אכילה כבר מחייבת אותו מן התורה לברך ברכת המזון. אפילו לא תימצא לומר, אין הלכה כמותם, כמו שפסק מרן, אלא כדעת הרמב"ם והראש, רש"י, התוספות וההלכות גדולות, שכולם אומרים שרק אם אכל ושבע צריך לברך מן התורה, אבל אם אכל כזית חייב רק מדרבנן, שמההלכה כמאן דאמר שאם אכל כזית ושבע מדברים אחרים, זה נחשב ואכלת ושבעת, וצריך לברך ברכת המזון מן התורה. יש כאן ספק ספקה לחייב אותו, ולכן יחזור ויברך. אדם שהוא מסופק אם ברך ברכת המזון או לא, והוא אכל כזית פת ושבע מדברים תבשילים אחרים, זה נחשב לו שהוא חייב מדאורייתא, ויחזור ויברך. ואם תשאל אותי, איך אתה מחייב לברך מספק ספקה? לא כותב הרב חידה בשם רבו, רבי יונה נבון, שאפילו בשבע הספקות לא מועיל לחייב בברכות. אף על פי שבכל התורה כולה ספקה דאורייתא לחומרה, ספק ספקה לכולה. כן? בספק ספקה אנחנו כבר גמרנו. כאן בברכות יחמירו יותר. בברכות אמרו, אפילו בספק ספקה לא יברך. כי איסור ברכה לבטלה זה איסור חמור. לא תישא שם השם אלוהיך לשווא. זה איסור חמור. כל העולם נזדעזע בשעה שאמר השם יתברך לא תישא. אז לכן, אפילו בספק ספקה לא מברך. התשובה כך היא, כאשר זה צד דאורייתא, מועיל ספק ספקה לברך. מה הראיה לזה? מרן בהלכות ספירת העומר, בסימן תפ"ט, כותב את דברי התרומת הדשן, מביא אותם להלכה, שאם אדם מסופק אם ספר אתמול את העומר או לא, לא זוכר, ספר אתמול או לא ספר, לא זוכר, יכול הלילה לספור את העומר עם ברכה. איך? הלוא למדנו שאם יפסיד יום אחד, לא יכול לברך. איך יכול לברך כאן? יש ספק ספקה. מה הספק ספקה? שמברך. ספר. אפילו תימצא לומר שלא ספר, שמהלכה כרבנותם, שכל לילה מצווה בפני עצמה. והלא זה ספק ספקה בברכות, מה זה מועיל? אלא כיוון שיש אומרים שספירת העומר דאורייתא, שיטת הרמב"ם שספירת העומר בזמן הזה היא מדאורייתא. אף על פי שאין לנו בית המקדש ואין לנו קורבן העומר, עדיין יש מצווה לספור את העומר מדאורייתא. הווה אומר, ספק ספקה וצד דאורייתא מועיל לברך. נכון שספק ספקה בברכות לא אמרינן, לא מברך בספק ספקה. אבל אם זה ספק ספקה וצד דאורייתא, כן מברך. גם פה אותו הדבר. יש לך ספק ספקה וצד דאורייתא. מה זה צד דאורייתא? ברכת המזון. ברכת המזון זה צד דאורייתא, ואכלת ושבעת ואכלת את השם אלוהיך. יש לך כאן ספק ספקה אם הוא חייב מן התורה. שיש מאן דאמר שכבר בכזית שאכל, חייב מן התורה. ויש מאן דאמר שאם אכל כזית ושבע ממאכלים אחרים, חייב מן התורה. אז זה ספק ספקה וצד דאורייתא. שני צדדים דאורייתא אפילו אפשר לומר. כן? זה לא רק צד אחד דאורייתא, אלא שני צדדים דאורייתא. כיוון שיש כאן ספק ספקה ושני צדדים דאורייתא, לכן מועיל ספק ספקה כדי לחייב אותו לברך. לכן ההלכה למעשה, במקרה הזה, אדם שאכל רק כזית לחם, ושבע בגלל שאכל תבשילים רבים אחרים, ואחר כך בסוף הסעודה היה לו איזה ספק אם ברך ברכת המזון או לא, מה אומרים לו? תחזור ותברך. ואף על פי שזה מחלוקת, אבל יש לנו כאן ספק ספקה כדי לחייב אותו לברך. ירצון שנזכה לקיים את המצוות בהידור, ואכלת ושבעת וברכת את השם אלוהיך, תקיים בנו גם כל ברכות התורה, נזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו אמן ואמן. וחנן בן עקשיא אומר